חגיים יבום, יש איזו תחושה שאנחנו במכונת זמן, פתאום הנושא של סדר היום, אחד מהם לפחות, הוא האם לתת נשק לפלסטינים. תראה, זה מזכיר לנו, חגי, את אוסלו. לא הרבה אחרי שנחתמו הסכמי אוסלו והתחיל המימוש, התחילו לחלק נשק לפלסטינים. כן, וזה היה אז רעיון מוצלח. מה זה מוצלח? לא, הרשות עשתה עבודה רצינית ביותר. אבל אנחנו עוד נדבר בתוכנית איך הרשות הולכת ונופלת עד כדי קריסה בקרוב. לא אסון גדול בעיניי, אבל נדבר. יש לנו על מה נתווכח, ראש בראש. שלום לכם, העניינים הגועשים כאן מתגמדים לעומת מה שקורה לא רחוק מפה, בין איסטנבול למוסקבה, יותר נכון חגי, בין פוטין לארדואן, שני אנשים עם אגו, ברוך השם. זה נראה ממש כמו אגו, כי תקרית מהסוג שקרתה, אמנם לא הייתה צריכה לקרות ולא נעשתה בכוונת מכוון לפי דעתי, אבל להביא את שני המנהיגים האלה, ארדואן ופוטין, למצב שמישהו צריך לבקש סליחה ממישהו, זה too much, זה יותר מדי. כן, ויש לזה השלכות, יכולות להיות לזה, איך אומרים, חבל על הזמן. אני לא בטוח שזה הייתה תאונה או טעות מבצעית. אתה היית יושב ראש ועדת החוץ והביטחון. אנחנו אף פעם לא ניהלנו את הביטחון הטורקי. אני יודע להגיד לך שבצהל זה לא יכול לקרות. ואפילו יותר מזה אני יכול להגיד לך שבימים האחרונים היו פה ושם זליגות. זכות רוסיות שזלגו קצת לתוך שטחי האוויר של מדינת ישראל, אבל כשיודעים שזה לא הולך לפגוע במרכזי אוכלוסייה או באיזשהם מקומות רגישים ביטחונית, אז נותנים לרוסים לעשות את העבודה. שמטוסים רוסים מסתובבים כאן בסביבה, אז אם אתה מפקד חיל האוויר, אז יש בוודאי כבר הנחיות כאלו, לא מפילים אוטומטית, וארדואן, באמת, חומים, עלה לו משהו לראש, הוא יכול להילחם גם ברוסיה, עכשיו הוא קצת מתחרט על זה, אבל יכול להיות שמאוחר, אני יודע, פוטין הוא לא ממהר להתפייס. אז צריך להבין שראשית פוטין קונה לעצמו מקום של המנהיג הכי נחוש, נחרץ ומאיים בעולם של היום, שהוא כאילו עולם של שלום. אנחנו ראינו את פוטין באוקראינה עם קרים, וראינו שהאיש הזה הוא תוקפן אגרסור לא קטן, והולך על התוכניות שלו. זה אומר שיכול מאוד להיות שמערכת היחסים בין רוסיה לטורקיה לא תהיה במיטבה, אבל אסור לשכוח, טורקיה היא חלק מנאטו. טורקיה עדיין לא חלק מהאיחוד האירופי, כי האיחוד האירופי לא רוצה לקבל מדינה מוסלמית קיצונית כזו, אבל בנאטו הם כן, ולכן פוטין מוגבל ביכולת הצבאית שלו, לא מוגבל ביכולת אפילו לסגור להם את הגז, שזה דבר נורא. אבל נודע ככה שכישראלים לא כל כך, אנחנו לא, נגיד, לא בלתי מאושרים לראות את ארדואן עכשיו מתפתל עם מילות התנצלות. זה נכון, וארדואן מוחלש, זה ארדואן שהוא טוב יותר לישראל, וחקלאות ישראלית מוחלשת שתקבל הזמנות חדשות של פירות וירקות, זה טוב לנו. וגם הסכמי גז עתידיים, כדי שטורקיה תוכל לשמור על עצמאותה ועל ביטחונה האנרגטי דרך זה שהיא תעשה חוזים עם ישראל, על זה אני מניח ידובר פה בהמשך, אז זה גם יכול להיות לא רע. אולי תצטרף אליי לסיום האייטם הזה בתוכניתנו, בעצה לארדואן, אל תפיל מטוס רוסי נוסף בשבועיים הקרובים. זה נכון, הוא לא יפיל. הייתי אומר לו יותר מזה, תתנצל באופן מפורש, תגמור את האירוע הזה. אתה ממילא אחרי בחירות, קיבלת די יפה שם בטורקיה. תתקפל לרגע ותן לעסק הזה להסתדר, אחרת אתה הולך לפגוע במדינה שלך. פוטין הוא טיפוס עם אגו בעייתי ביותר. אל תנשק איתו, ובמקרה אומרים שפוטין מחבב אותנו יותר מאשר את הטורקים. פוטין אומר שזאת מדינה רוסית עם מעל מיליון וחצי יוצאי רוסיה. דרך אגב. וגם סבא שלך. אבא שלי, מבלרוסיה. נו, זה ברית המועצות של פעם, בכל מקרה. נכון מאוד. שפוטין עדיין חולם באיזשהו מקום ככה לשקם אותה. אבל אפרופו, אנחנו אומרים, חזונות מדיניים, שבוע חשוב אצלנו,
68 שנים למה שמכונה כפתת בנובמבר. אולי נזכר. Paraguay? Yes. Venezuela? Yes. Yemen? No. Yugoslavia? Abstain. 6. The resolution of the Duck Committee for Palestine was adopted by 33 votes, 13 against. עכשיו אני שם לב שהוא מדבר על פלסטינה, לא על כמובן מדינת ישראל, עוד לא היה השם הזה אז. תראה, אבל האום פעם היה בעדנו. היום זה לא היה עובר היום. האום פעם היה בעדנו, והאום עכשיו לא בעדנו. אני לא יכול, מהמקום שאני יושב כאן, מהצד של השמאל, לבוא ולומר שהוא לא בעדנו בגללכם. כי הוא לא בעדנו בגלל שהוא לא בעדנו. העולם הלך למקום מאוד מאוד קיצוני נגד מדינת ישראל, אבל יש איזה קשר כלשהו גם לשאלה הפלסטינית, ולאפשרות לראות פלסטינה אחרת על יד ישראל. אבל אגב, כשהוא מדבר פה על פלסטינה, הוא לא מתכוון למדינה פלסטינית. דובר אז על מדינה ערבית בארץ ישראל, לאו דווקא מדינה פלסטינאית. זה נשמע מוזר, אבל זה מה שהיה אז. לא, אני חושב שדובר על בית לאומי לעם היהודי, זה המשך של הצהרת כן. בלפור. כולם ידעו שזה בקונטקסט שפה תקום מדינת היהודים. כן. אבל היה פה קומץ פלסטינאים ערבים גם כן. עכשיו, הסכם החלוקה, שאותו בסוף, היהודים יצאו אז לרקוד ברחובות, בטח אתה שמעת סיפורים כאלה מעורך, ואני שמעתי מהוריי. אמא שלי שתחיה אומרת שהיא לא יצאה לרקוד, היא הייתה אז בירושלים, כי כאב לה שמחלקים את הארץ, כי אפילו נעריה לא הייתה אמורה להיות אצלנו, לא רק ירושלים, עיר בינלאומית. בדיעבד אני חושב, אתה יודע מה, חגי, נעשה לך ג'סטה, יכול להיות שהשמאל צדק בוויכוח ההוא, לקח מה שיש, ואחרי זה הרחיב את הגבולות. זה לא היה השמאל, זה היה בן גוריון. כן. האמת היא, שמאל אחר מאשר היום. שבן גוריון, עם המנהיגות שלו, אמר, בואו ניקח את מה שנותנים עכשיו, ואם יהיה צורך, נרחיב את זה אחר כך. וזה מה שקרה באמת. זאת הייתה החלטה היסטורית, סופר היסטורית. ככה יש לנו את מדינת ישראל. כן, אבל שוב חשוב להגיד, ורואים את זה בזיכרונות של בן גוריון, גם הוא לא היה הכי מאושר, גם לא כאב שמקבלים ארץ קטנה מאוד, אבל הוא מהרגע הראשון היו לו מזימות להרחיב את תחום המושב שהאום הועיל בטובו להקצות לנו. חד משמעית. בן גוריון בכלל היו לו מעברים מצד לצד, למשל אחרי מלחמת ששת הימים הייתה לו איזו יציאה שאומרת שצריך להחזיר את השטחים כולם, ולחזור בחזרה לקווי 67. בן גוריון באותה עת גם אמר דברים מאוד מאוד ברורים בקשר לרמת הגולן, שאסור להחזיר אותה, כי איך הוא אמר, אי אפשר שהם שם מלמעלה ינהלו לנו את הגליל. אז אפשר למצוא, זה כמו בכל ההיסטוריות, אפשר למצוא דברים לכאן ולכאן. בגדול, ההחלטה על החלוקה הייתה החלטה סופר היסטורית, היא הייתה המשך של ההחלטה של האום בכפתת בנובמבר, ויש לנו מדינה משלנו. כן, ברוך השם, ואנחנו אומרים, תם ולא נשלם, עדיין אין גבולות מסודרים. ברור שלא. לארץ הזאת, אני לא בטוח שבדורנו יהיה. אבל זה כמובן מוביל אותנו לאירועים של עכשיו. המלחמה עם הפלסטינים התחילה ב-30 בנובמבר 47, נמשכת עד עצם היום הזה ממש, הנה נתניהו בישיבת הממשלה. מה שמניע את הטרור הזה זה ההתנגדות לקיומה של מדינת ישראל כמדינת הלאום של העם היהודי בגבולות כלשהם. ומה שמצטרף להתנגדות הזאת זה ממד של אסלאם קיצוני שמכה היום ברחבי העולם, בפריז, בלונדון, במדריד, במאלי. שם כמובן אין התנחלויות ואין שטחים. זה גם נאום כפתתי בנובמבר. יש מלחמה של 100 שנה, זה לא בגלל ההתנחלויות. זה סיפור הרבה יותר ארוך. אתה יודע שאני
לא קונה את הפרשנויות של ראש הממשלה, במובן... הוא בן של היסטוריון דגול. זה נכון, ובכל זאת, זה לא ההיסטוריון היחידי שקם לאומה הזו, וזה לא ראש הממשלה היחידי שהיה ויהיה פה. אני חושב שהסרבנות שלו למצוא פתרון מדיני היא קטסטרופלית לישראל. זה לא שאלה של רק איזה רוחות נושבות באום, אלא זה שאלה של אם יישארו לנו ידידים בודדים בעולם הזה. אם אמריקה תישאר ידידה שלנו. אם אפשר יהיה להמשיך לנהל את ענייני האומה בסיטואציות האלה, ולכן, אתה יודע, ראש ממשלה פותח את ישיבת הממשלה, כל המצלמות עליו, דקה לפני שזורקים את המצלמות החוצה, הוא נואם את נאום הגבר. זה נשמע טוב, זה עושה את העבודה שלו, אין כל ספק מבחינה אלקטורלית, אבל זה לא פותר את הבעיה. אתה מאמין שלבוז'י הרצוג, שהוא אמר שהוא היה כבר מטפל בגל הטרור הזה באופן מוצלח יותר מראש הממשלה? אמר את זה לראש מועצת ישע. ראש מועצת ישע, אז אם אומר את זה ראש מועצת ישע, קשה לי לחלוק עליו, אבל אני כן חולק עליו. ואני אומר לך כאן, שמי שמטפל בטרור, זה בגדול צבא שלנו, שבק שלנו, משטרה ומשמר גבול שלנו. אלא שברקע עומדת שאלה של יש או לא פתרון מדיני, אפשר יהיה או... לא אפשר יהיה להמשיך את הכיבוש במתכונתו. ובסיטואציה הזו, אני חושב שזו לא שאלה של בוז'י או ביבי, זו שאלה של חותרים לפתרון או לא חותרים לפתרון. בנקודה הזאת אני מבקש לצרף לדיון שלנו, חברת כנסת צעירה, חדשה, טריה מאוד, רק בשבוע שעבר נשבעה אמונים, מהמחנה הציוני של יצחק הרצוג, יעל כהן פרן, שמה בישראל, כבר נשאה נאום ראשון מעל הדוכן, נכון? אכן. אז קודם כל, ברוכים הבאים למועדון הפרלמנטרי. יעל, שלום, בשעה טובה, ושיהיה לך בהצלחה בכנסת. תודה רבה. את שייכת לתנועה, נכון? לא למפלגת העבודה. נכון, שייכת לתנועה, ואני בעצם אפילו שייכת ל... הייתי בתנועה הירוקה, וכך צורפתי לתנועה, שהתנועה הירוקה היא למעשה מפלגה חברתית סביבתית. מיד נגיע לזה אפרופו נושא הגז וזה, אבל בכל זאת, יש לנו כמה נושאים מדיניים על הפרק. שמתי לב, הצעתי אתמול בוויקיפדיה, היום אתה יודע, אתה לא יכול, הביוגרפיה שלך, נולדה חברת הכנסת הזאת במלחמת יום הכיפורים. נכון, 12 באוקטובר. שבוע לתוך המלחמה, נכון, י"ז בתשרי. ב-12 באוקטובר. איפה אתה היית ב-12 באוקטובר 73? פרצו כוחותינו לחן ארנבי. לא, בגולן. בגולן. זה לא בגולן, זה בסוריה. ואני הייתי שם, בוודאי שהייתי שם. מי היה יכול לעלות על הדעת בנסיבות הנוראיות שהיו שם, והיו נוראיות, כי היו לנו הרבה נפגעים שם, שתיוולד... חברת כנסת בישראל. חברת כנסת בישראל. זה עוד... והיו הסימני שאלה בכלל על עצם קיומה של מדינת ישראל, חובן הביתה שלישי, ברוך השם, זה לא התגשם. ברוך השם. אז זהו, נקפוץ 42 שנים קדימה, ונגיע אל עצם הוויכוח של ימינו אלו. באמת את חושבת, קודם כל זה מזדהה עם הדברים של ראש מועצת יש"ע, אבי רואה שאולי אילו אתם הייתם בשלטון עכשיו, הייתם גומרים כבר את גל הטרור הזה? אתה יודע, אני בדרך כלל לא מזדהה עם דברים של ראש מועצת ישע, אבל אני חייבת להגיד שבמקרה הזה, ולא שמעתי בדיוק מה הוא אמר, רוח הדברים, אני יכולה להסכים איתה, אני חושבת שאם מחנה הציוני היה עומד בראש המקים את הממשלה, והרצוג היה ראש הממשלה, היה אופק מדיני, כמו שאמר חגי מרום, היה אופק מדיני, זה היה משנה פה את התמונה, ואתה יודע מה, כמו שבימי רבי נאמר על ידי ראש הממשלה המנוח יצחק רבין, צריך להילחם בטרור כאילו אין שיחות שלום, ולעשות שיחות שלום כאילו אין טרור, כי בסופו של דבר, עם מי אנחנו צריכים להגיע להידברות? אין מה לעשות, עם מי שהיום נלחם בנו, בסופו של דבר צריך להגיע, לשבת איתם, ולהילחם בטרור, להמשיך להילחם בטרור ללא ספק, כדי להפסיק את התופעה הזאת, אבל אין להתעלם מכך. באמת שאם לא היה... באמת חושבת שאותו סכינאים לא שיוצא, או סכינאית, בראש שלהם עובר, אין תהליך מדיני, ולכן זה... אני הולכת עכשיו לתקור יהודים? תשמע,
אנחנו שומעים את זה מדוברי הצבא והמודיעין, שהם מאמינים שזה לא משהו שמאורגן, בוודאי לא על ידי ראשי ומנגנוני הרשות הפלסטינאית, אלא זה יחידים שקמים ועושים מעשה. מדוע הם עושים את המעשה הזה? מאיזשהו ייאוש, מאיזשהו חוסר תקווה מוחלט. כי מסיתים אותם ברדיו והטלוויזיה שלהם מטפטפים להם כל הזמן. אני חושבת שאם היה פה, אם הייתה פה תקווה, אם היה פה תהליך מדיני, זה היה נותן תקווה, כן, גם לאותם צעירים, גם לאותם סכינאים, אני מקווה. אם ישראלי פותח עכשיו טלוויזיה, אז הוא רואה אותך בערוץ הכנסת, חברת כנסת, מדברת בעד שלום. פלסטיני פותח טלוויזיה עכשיו, הוא רואה איזה גילוי סינאה כלפי היהודים, שום דיבורים על שלום. זה נכון, צריך לדעת, יעל, יש שם הסתה שקשה לתאר במילים. בוודאי, אבל זה חוסר תקווה. וזה נכנס לברידים של הילדים האלה, מגדלים אותם עם חגורות מתפוצצות על זה, במחנות הנוער שלהם, מסתובבים עם כלי נשק. זה סיפור קשה. יחד עם זה, עם כל קיומה של הסתה, אילו, כאן אני עם יעל, אילו הייתה נפתחת איזושהי הידברות, איזשהו צוהר לשלום, האווירה הייתה שונה ולא היינו חווים את הדבר הזה. והחשש שלי, אמרתי לך את זה בפתיח, החשש שלי היא שבימים אלה הרשות הפלסטינית קורסת. קורסת לחלוטין, גם ארגונית, גם צבאית, וגם הקשר בין מנגנוני הביטחון הולך ונעלם. ואם היא תקרוס... אולי מראה שנוסחת אוסלו הייתה נוסחה שמתקלה עם השנים, זה לא הייתה נוסחה מוצלחת, אז אולי באמת צריך לחשוב עכשיו מה עושים בלי הרשות הפלסטינית. אנחנו יותר מ-20 שנה אחרי אוסלו, ולהאשים את מי שייצר את אוסלו בכישלון של 20 שנה אחרי שלא נעשה דבר, זה טעות. מה שקרה זה שביותר מ-15 שנים האחרונות לא נעשה דבר. אנחנו 68 שנים אחרי החלטת האום בכ"ט בנובמבר, ואיזה דבר טוב יצא מזה. דבר נפלא. משהו שמתחיל לפני המון שנים, מפשיל עכשיו. זה מראש, את יודעת, העם היה מחולק פה, והרבה לא נתנו לזה סיכוי. וזה באמת, זה מה שקורה. אבל אחרי האינתיפאדה השנייה הרסו את הכל, אז איפה היה לזה סיכוי? איפה נתנו לזה סיכוי? אבל לא בגללנו, לא בגללנו. תשמע, כדי לעשות שלום צריך שניים, נכון? וגם כדי לעשות מלחמה, בסופו של דבר... לא, לעשות מלחמה מספיק אחד, זה הטרגדיה. בסדר. אנחנו לא רוצים מלחמות. אנחנו לא רוצים מלחמות, בוודאי שאנחנו לא רוצים מלחמות, ואנחנו צריכים להילחם בכל הדרכים שעומדות לרשותנו בגל הטרור, אבל חייבים לייצר אפיק מדיני. אחרת אין אופק. איזה אופק מייצר היום ראש הממשלה נתניהו, לי, לילדים שלי, שאנחנו לא נמשיך לחיות על חרבנו? אם אבו מאזן מכריז היום שהוא רוצה לדבר עם נתניהו, לחדש את התהליך המדיני, יש לך ספק שנתניהו יגיד, בוא ניפגש מתי שאתה רוצה? אין לי ספק, אבל אתה יודע למה זה לא קורה. הרי גם נתניהו אמר לאבו מאזן, בוא ניפגש. כי הוא לא מאמין לו שהוא רציני, שהוא רוצה לקדם שום דבר. תשמע, לשבת ולדבר, כמו שאנחנו יושבים לדבר, אפשר עד מחר. אתה מאמין לו שהוא רוצה לעשות משהו? אני רוצה שאתה תענה פה בבקשה. אמנם אתה מנחה הדיון. האם אתה מאמין לנתניהו שהוא אכן רוצה לפתוח בשיחות שלום, שהוא אכן פתוח כדי ללכת לרעיון שתי המדינות, כפי שהוא אמר בנאום בר אילן שלו? נתניהו במבחן המציאות, הוא נתן את חברון לפלסטינים, נתן. למורת רוחו של הימין, למורת רוחי הפרטית, אבל הוא נתן את זה. הוא נתן את הסכם וואי, הוא התחייב לנסיגות שאומנם אחרי זה אהוד ברק ממש אותן, אבל נתניהו התחייב עליהן. זה לא שנתניהו אין לו ברקורד שלו, חומרים, מחוות טריטוריאליות לפלסטינים. אבל אבו מאזן לא רוצה. להגנת הצד שאתה מייצג אותו כאן, באמת אפשר לומר ש... צדיקים גדולים או גמורים לא נמצאים שם בצד ההוא, כולל אבו מאזן, ובאמת ההתנהלות שלו פוגעת מאוד באפשרות שיקרה משהו. אני זוכר שאפילו ציפי לבני, כמי שקיבלה את האפשרות להוביל את תהליך השלום, אמרה שהיא לא מוצאת דרך להידבר איתו יותר, כן. כי הוא מסרב וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, הייתה אכזבה גדולה מצידה בכך שהוא הפסיק את השיחות. אבל אני חושב שיעל צודקת. הוא לא מאמין, הוא חושב שלוקחים אותו למלכודת דבש, שמבחינתנו יופי, אנחנו מדברים שלום, מבחינתו זה שום דבר. ואני אגיד יותר מזה, אני חושבת שהוא מבין, והוא גם מבין את זה כשהוא אז פרש משיחות לפני שנה וחצי,
שהוא יכול לקדם דברים יותר אפקטיבית בזירה הבינלאומית. ישראל היום, נכון, כי ישראל הכניסה את עצמה לפינה. נתניהו הכניס את ישראל לפינה, כל העולם היום, לא כל העולם, אבל מרביתו נגדנו, ואבו מאזן מנצל את החולשה הזאת. אנחנו מחלישים פה את עצמנו. זה נכון, זאת אומרת, אבו מאזן מאמין שהוא יוכל, הוא לא צריך תהליך השלום, הוא יגייס נגדנו את העולם. וזה הכי גרוע. עכשיו, אבל הוא גם טועה בשיקול הזה, כי בסופו של דבר קוראים דברים בעולם, תן לו שליטה עליהם, הנה רואים במה שקורה בין טורקיה לרוסיה עכשיו, וכל מה שקורה באירופה. אני מקווה שאבו מאזן טועה בזה. אבל ישראל היום מאבדת את השליטה על מה ש... בעצם נוצר מצב שיכתיבו לנו. אבל לא בגלל... אנחנו יכולים להתבצר בעמדתנו. אבל לא בגלל שהיא סרבנית שלום. לא בגלל זה. זה העניין. לא בגלל... ישראל עשתה את כל מה שהיא עשתה. נתנה רובים לפלסטינים. זה מחזיר אותנו לחומים לאמירה שיוחסה בשבוע שעבר לקצין בכיר בפיקוד מרכז. לתת נשק לפלסטינים. אני אומר... ניסינו את זה כבר. היא גם תיתן. מה? חגי, היא גם תיתן. היא תיתן רובים לפלסטינים, היא תיתן אמצעי תחבורה ממוגנים, היא תיתן להם הכל כי בלעדיהם. חגי, אתה תושב השטחים? יהיה הרבה יותר גרוע. חייכם לא יהיו חיים שם. לא, אני, איך אומרים, מעדיף לסמוך על הקדוש ברוך הוא וצהר. זה בסדר. תמיד, תמיד, תמיד הכל נהיה בדברו. אבל מעבר לזה, בכל זאת מתרחשים דברים ונרצחים אנשים ונפגעים אנשים, והכבישים הופכים לדבר ש... אז לתת עוד נשק לפלסטינים, נכון? לא, אתה לא נותן נשק לפלסטינים. אתה נותן נשק לרשות, שהיא גוף מאורגן, שיש לו שיח עם ישראל. אנשים ממנו לא פעם ביצעו פיגועים, אתה יודע. קורה. אני לא יכול להגיד לך שזה נקי. הם מרגיעים את רוב הפיגועים. אתה לא מאמין שהם מנסים ומצליחים להרגיע חלק מהפיגועים? מפעם לפעם, כעורך עיתון, אני זוכר לקבל סקירות ביטחוניות. יש שיתוף פעולה ביטחוני בפלסטינים, אבל לחומים עדיין שולי ביחד לתרומה של צה"ל והשב"כ. כשהקצין הבכיר מציג עמדות שמתונות, שרוצות לתת קצת... נוחיות יותר ונורמליות יותר לפלסטינאים, אתם מתחילים לצעוק שהקצונה הבחירה של צה"ל הפכה לשמאלנים. לא, אני לא חושב שתקפו פה מי יודע מה את צה"ל. חששו שמסתתר מאחורי זה דרג מדיני, אבל ברשותכם נעבור עכשיו לנושא כלכלי שמלגיט אותנו. הדרג המדיני האחראי הוא ליכוד, הוא יעלון. מה יש כאן דרג מדיני? באמת סימן שאלה. לא בוז'י היה שם מאחור. באמת סימן שאלה. אבל נדבר על חברת הכנסת יעל כהן פרן, היא עם עבר ירוק, מנושא הגז מאוד מעסיק אותה, נדמה לי שהייתה אתמול בהפגנה במוצאי שבת, אבל אולי כחומים כדי להיכנס לעניינים, נראה ככה כמה שניות מתוך הוועדה המדוברת, ועדת הכלכלה, שדנה עכשיו במתווה הגז. אני קורא אותך לסדר פעם ראשונה. אני קורא אותך לסדר פעם שנייה. אני קורא אותך לסדר פעם שלישית, בבקשה. אני הולך ליושב ראש הכנסת. בבקשה, אתה יכול ללכת ליושב ראש הכנסת. מהגבולות הדמוקרטיים. תסלח לי. אתה לא מאפשר פה לעשות את הדיון הגיוני. תוציא אותו בבקשה. תודה. האנרגיה של הגז זה לא אנרגיה נקייה, מדברים על עוד 40 שנה. למה שלא נפתח אנרגיה מתחדשת? למה על זה לא מדברים? באים ארגונים סביבתיים, כמעט כולם, ומדברים על אנרגיה של גז, במקום להשקיע את הזמן באנרגיה שהיא אנרגיה נקייה ומתחדשת. את חברה במפלגה של ראש הממשלה. תמר, תעשו, למה לדבר? אבל אני עובדת על זה, אבל הם באים... מעניין מאוד שם. הייתי שם, זה היה לפני כמה ימים, זה היה ביום רביעי. כן, אבל זה נמשך כל היום. היום גם הבוקר, כן. את חברה בוועדת הכלכלה? לא, אבל אני מגיעה, הצטרפתי לדיונים. צעקת שם? אני משתדלת לא להיות בזירה הזאת של הצעקניות. יופי, אני מברך אותך, כן. אבל אני חייבת להגיד שיש פה איזושהי התנהלות, שברגע שעולה משהו חשוב, חברי הקואליציה... פשוט סתם מתחילים לצעוק דברים שלא קשורים, כמו שראית, שרן אסקל ומיקי זוהר רוצים להיות בטלוויזיה, זה נחמד, מקבלים פרסום. בסופו של דבר לא רלוונטי בכלל מה שהם מדברים, כי הם לא מכירים את המתווה. ואיתן קבל הוא ענייני? איתן קבל מאוד ענייני, כן, והוא מנסה לנהל דיון רציני, ועובדה שהבוקר לא היו שם צעקנים, היה דיון רציני יותר. העמדה שלו ידועה מראש, זו ועדה שכאילו נועדה לבחון את מתווה הגז, אבל המחנה הציוני, לפחות העמדה המוצהרת שלו, נגד המתווה. וגם הדיון בוועדה קצת מגוחך, כי הכנסת כבר הצביעה בעד המתווה, שכחנו. אז בוא אני אעשה לך סדר. הכנסת הצביעה, לא הצביעה בעד המתווה, הוא לא עבר שום דיון רציני, זה לא איזה הצעת חוק שעברה שלוש קריאות ודיונים בוועדות. הייתה הודעת הממשלה על המתווה,
אוקיי? והצביעו עליו. אגב, על הודעת העברת הסמכויות משר הכלכלה לממשלה, לא הייתה הסכמה ולא הצביעו עליו, וזה הצעד המשמעותי, ובגללו דרי התפטר. אבל עד כאן הצד הפוליטי. איתן קבל מנהל דיון מתוך חובת היוועצות עם ועדת הכלכלה, כדי לעקוף את הממונה להגבלים עסקיים, לפי סעיף 52 לחוק הגבלים עסקיים, חייבים להתייעץ עם ועדת הכלכלה, ואיתן קבל מנהל דיון רציני ביותר, מביא את כל הצדדים, מביא צדדים שמתנגדים, מביא צדדים שבעד, היום הוא מביא מהיום ועד סוף השבוע, כל יום דיון עם נציגי ממשלה. ואת נגד? אני מתנגדת ואני אסביר לך גם למה. למה זה יכול לקחת לך חצי שעה, אבל אני רק אסכים משהו. תמצאת. בעברך ראיתי, שוב, הצעתי בוויקיפדיה, שהיית גם נגד כביש מספר 6, חוצה ישראל, הייתי חברה בגוף שהתנגד לכביש הזה. תראי איזה כביש טוב. כנראה הוא לא פוגע בסוף באקולוגיה, אולי זה משל למתווה הגז. לא, אז קודם כל אני ממש אדבר בשורה על הכביש. הכביש הוא כביש טוב, הוא לא פוגע באקולוגיה, הוא ועוד איך פוגע באקולוגיה. אני רוצה לתת לך הפוך. אם לא היה כביש, והייתה עכשיו כבר 10 שנים, כביש יש 15 שנים, הייתה עכשיו כבר 15 שנים רכבת תחתית ורכבת קלה בתל אביב, איפה היינו? לא, זה עניין של סדרי עדיפויות. החליטו להשקיע בכביש, ולא להשקיע בתחבורה אחרת, בתחבורה אלטרנטיבית. אבל הממשלה שוב ועל צודקת. זה אנחנו מדברים. לא, אבל לא, הכביש, רגע, הכביש ישראל מקרב את הפריפריות למרכז הארץ. עניין של סדרי עדיפויות. הוא יפה, הוא טוב, הוא מודרני, הוא שווה. הכביש הוא טוב ומודרני, אבל הוא בא על חשבון דברים אחרים. צריך לשים את זה על השולחן, וכשאנחנו התנגדנו לכביש בשנות ה-90, לא היה תקציב לרכבת. היום גם הרכבת התקדמה, אבל זה לא הדיון שלנו. אני רוצה לדבר על מתווה הגז. תשמע, במתווה הגז יושבים חברי ועדת הכלכלה, רובם בכלל לא יודעים מה יש שם, זה גם כן עולה בדיון. מעבר לצעקות שראינו כאן קודם, גם כאלה שכן אומרים, אני למדתי את מתווה הגז, יש כל כך הרבה חורים במתווה הזה. אפשר לעשות דוקטורט על זה, כן. ברור, ואני בין אלה שעשו. עכשיו תראה, כן, יש פה שורה של צעדים שהמדינה מתחייבת בפניהם, בפני חברות הגז, מונופול הגז, שבכולם היא מקפלת את האינטרסים הביטחוניים, הכלכליים והחברתיים סביבתיים שלה. כי היא רוצה כבר להוציא את הגז מהמים העמוקים. בוא רגע, אני מבין שחגי הוא קצת מנוע הדיבור. אני לא קצת מנוע, אני מנוע ולכן אני לא משתתף איתכם בדיון. בוא נפריך כמה, אתה יודע, אמירות מאוד מאוד פופוליסטיות, בין השאר של ראש הממשלה ושר האנרגיה, להוציא את הגז מהאדמה. דבר ראשון, את האמירה הזאת נאמרה קודם כל על ידי חברות הגז. אני שמעתי אותה איך הם מפתחים את הדיון הזה. אם לא תיתנו לנו X, Y, Z, וכל פעם ה-X הזה וה-Y הזה משתנים, אנחנו לא נוציא את הגז מהאדמה. סליחה. הגז הוא של המדינה, הוא לא של החברות. צריך לשים את זה על השולחן. המדינה לא יכלה להוציא אותו בכוחות עצמה. המדינה נתנה זיכיון לחברות להוציא אותו, והן מחויבות, לפי חוק הנפט, לפי חוקי מדינת ישראל, להפיק אותו. הם לא צריכים להתנות תנאים, ולא צריכים לבוא עם איומים, כמו שהם עושים היום, וכמו שיוצא לביטוי במתווה. מה קורה במתווה? כל דבר שהם רצו, הם קיבלו, ראו שהם מקבלות, ביקשו עוד. אני עקבתי ממש לעומק אחרי כל הצעדים שקרו. את בטוחה שאילו את היית יושבת בממשלה, היית שרת התשתיות, אולי אותי יום אחד, היית מצליחה להציג חוזה טוב יותר, בכל זאת, לא במסע ומתן שנמשך 20 שנה. קודם כל, זה לא חוזה, וזה לא הסכם. זה מתווה שהממשלה מחליטה עליו, זה החלטת ממשלה, אוקיי? קודם כל, משפטית. המתווה הזה מכניס את מדינת ישראל להיות דווקא יותר פגיעה מבחינת תביעות בינלאומיות מאשר המצב היום. זה חייבים לשים על השולחן. החברות מאיימות, עם המתווה הזה הם גם יוכלו לממש. בלי המתווה הם לא יכולות ללכת לשום בית דין בינלאומי על חוקים של מדינת ישראל. היום המדינה לא קופת החוקים שלה, למה, רגע, נכנעת אז, בפניהם. אז, למה אם זה ככה, מה, שטייניץ ונתניהו לא מבינים את העניין הזה שאת מבינה? אבל את לא מאשימה אותם שהם פה, חלילה יש איזו שחיתות פה. תראה, אני לא רוצה לדבר על שחיתות כי אני לא יודעת שום דבר. אני חושבת שיש פה התנהלות גרועה ביותר של הפקידים של הממשלה, ששכנעו את השר ואת ראש הממשלה שזאת הדרך הטובה ביותר להוציא את הגז מהאדמה, וזה שקר, וזה מתווה של שקרים. ואני אגיד לך הכי חשוב, מדינת ישראל, הממשלה, סליחה, קיבלה החלטה לפני שנתיים על ייצוא הגז. בתוך ההחלטה היה שורה של החלטות שקשורות לכך שאנחנו צריכים להבטיח את הגז לישראל, ועד שלא יהיה כך וכך גז לישראל, לא נתיר ייצוא. במתווה הזה מפרים את כל ההחלטות האלה שהן עוד היו טובות, כן? אסטרטגיות, צריך שיהיה גז לישראל, קודם כל.
מה שקורה במתווה הזה, זה בואו נייצא, וכל הסיפור... אומרים, השמועה אומרת שיושב ראש המפלגה שלך, הרצוג עצמו תומך במתווה, רק לא נעים לו חומים להסגיר את ה... אני לא חושבת שהוא תומך במתווה. טוב. אני מקווה שאם היה דבר כזה, זה ירד מהפרק. פרה, נאחל לך בהצלחה. תודה רבה. הייתה התנסחות טובה. תודה גם לך, חגי, להתראות בשבוע הבא. כמעט חנוכה.